לחקור את מהות הדבר ולא את הצורה החיצונית שלו. הבנתם? אז לכל האנשים שמתעקשים לברר למה הם רוצים את זה ולא אחרת, שישאלו קצת למה בכלל הם רוצים. ואנשים, מאחר שאין להם הרבה שכל, אז הם כל הזמן חוזרים עוד פעם לשאלה, אבל למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? מסבירים לך, תשאל למה אתה בכלל רוצה. עכשיו, למה בן אדם לא מוכן לשאול למה הוא בכלל רוצה? כי זה יותר קרוב להבין שהוא לא בוחר, ואז הם מעלים אותו. אז הוא כל הזמן אומר לא, וזה בדיוק מה שהסברנו בפעם הקודמת, שהשטן... השטן אמר לך, תשאל בחוץ, במקום לשאול פנימה, אתה כלומר שואל, אבל למה אני רוצה את זה ולא את זה? תשאל לך, אבל למה בכלל אני רוצה משהו? אבל למה אתה כל הזמן בורח מהפנימי והולך לחיצוני? כי הפנימי קרוב יותר להבין שאתה לא בוחר, או להבין שזה אחד. להבין שזה אחד. כן, להבין שאתה בוחר כאחד. להבין שאתה בוחר כאחד, כן. הבנתם? זה לכן אתה תמיד בורח החוצה. הוא תמיד אומר לך, תתעסק באפשרי. לא, תתעסק המחויב קודם. מה זו בפרקטית? את הבנת? אם לא, היא צריכה להסביר לך. תגידי מה הבנת, חכי, בוא נתחיל ממה שהבנת. מה כן הבנת? שצריך לבדוק את הרצון עצמו, את המהות שלו. מה זו אומר בפועל? במקום לשאול זה, צריך לשאול זה. במקום לשאול דברים חיצוניים, למה אני רוצה את זה או את זה, לשאול למה אני בכלל לא רוצה, איזה שאלות יש כאן? חכי. עד איזה שאלות? למה אני רוצה? לא יודעת. בסדר, אז מה? אז תמשיכי. עד ש... כל פעם את אותה שאלה? מה שחשוב זה שתנסי לברר למה בכלל יש רצון לפני שאת מנסה להבין למה את רוצה את זה ולא את זה. נגיד אמא שלך. שאת אומרת לה, את לא צריכה. והיא ממשיכה להתלונן כי היא רוצה משהו. את אומרת, אבל למה היא רוצה את זה? אבל למה היא רוצה את זה? במקום לשאול למה היא רוצה את זה, תשאל למה בכלל רוצה משהו. הבנת? נגיד את, אבל למה הוא רוצה לאכול שוקולד ולא תפוח? רגע, אבל למה בכלל הוא רוצה משהו? למה בכלל? אני רוצה להבין למה הוא רוצה משהו. כן. נכון. הבנתם? אני אסור כסף. אני רוצה להגיד לך משהו, הספר הזה... לא, זה לא ענה. זהב זה... זה זהב אני קורא. זהב. זהב זה אני מבייש אותך. יום אחד שיהיה לך שיחה.